תודה דובי. קודם כל הערה לגבי השעה. השעה הזו, 17:00, אחרי שאנשים שמעו הרצאות מ9:00, ביניהם הרצאות מאוד מאוד טובות, הן מה שנקרא בלשון המרצים the graveyard shift. אני זוכר שאני באום דיברתי פעם בשעה כזו על נושא מאוד לא מעניין, ומהר מאוד אדם בשורה הראשונה נרדם, כל זמן שהוא ישם בשקט זה היה בסדר, הוא גם התחיל לנחור, ואז פניתי בכישורים הדיפלומטיים שחשבתי שרכשתי לעצמי לזה שישב על ידו, אמרתי לו, could you please wake him up? הוא אמר לי, you put him to sleep, you wake him up. אז אני מקווה שזה לא יקרה, ביתי יושבת בשורה הראשונה, אז אני מקווה שהיא תשמור עלינו. הערה, עוד הערת הזרה אחת, אתם תשמעו פה מאיתנו, אני בטוח, לפחות 3 דעות שונות, ואם דובי בכל זאת יחליט להחכים אותנו, גם אם לא על האום, אז בדברים אחרים, אז אולי 4 דעות, זה בטח לא צריך להפתיע מי מכם שיודע שהאום הוא בניו יורק, ומי שביקר בניו יורק לאחרונה בטח ראה את השלטים האלה בבתי חולים ניו יורקיים שכתוב בהם Jewish patients should bring their second opinion first. אז I have the first opinion, ואני בטוח שעמיתיי, שאני מאוד מכבד אותם ושמח להשתייך לקבוצה הזו, יהיה להם אולי דברים שונים לומר. הכותרת של המושב הזה, האום אויב או ידיד, ודובי במיטבו הוסיף לזה את האופציה של מראה, היא כותרת מאוד נכונה והיא שאלה מאוד נכונה, ואני רוצה לענות עליה בצורה הכי פשוטה שאפשר. האום הוא לא אויב, הוא לא ידיד. האום הוא בניין בשדרה הראשונה בניו יורק. זה האום. והוא טוב בדיוק, כמו במגדלים בתל אביב ובמקומות אחרים ובהרבה בניינים אחרים, כמו הדיירים שלו. והדיירים של האום, מה לעשות? זה העולם שאנחנו חיים בו. זה אומות העולם. 193 מדינות. כשאני הייתי באום היו 191. נוספה שוויצריה, שבגלל הניטרליות שלה עד הרגע האחרון לא רצתה להיות חברה באום, והיא הייתה 192 כשעזבתי, ואז נוספה דרום סודן. 193 מדינות שהן, אם אנחנו רוצים או לא רוצים, העולם שאנחנו חיים בו. ולכן מה שקורה באום, וההחלטות שמתקבלות באום, ופעולות שהאום פועל בהן, הן לא פעולות של אום. הן לא פעולות של ארגון, הן פעולות של העולם. ולצערנו, אנחנו חיים בעולם, כפי שזה משתקף גם באום, שבו יש רוב אוטומטי בלתי מוסרי, built in, נגד ישראל. כל החלטה אנטי-ישראלית תתקבל באום, מכיוון שיש את המדינות הבלתי מזדהות, ויש את 54, אני חושב, המדינות המוסלמיות, ו-23 מדינות ערביות שהן חלק מהן, אתה מצרף את כולם יחד, ואתה מקבל רוב אוטומטי בלתי מוסרי. זו גם הסיבה, דרך אגב, שישראל לפעמים מנסה לציין, גם אחרי שהיא רואה את מי שהיה פעם באום, זוכר את המסך הזה, שבו יש את הנקודות האדומות שהן נגד, ואת הנקודות הירוקות שהן בעד. כשיש החלטה אנטי-ישראלית, האדום הוא פשוט שולט בלוח הזה, ואתה רואה איזה 5-6 נקודות ירוקות, שזה מיקרונזיה ושלמה, ולרוב גם ארצות הברית, וקנדה, אוסטרליה אולי, ועוד כמה מדינות בפסיפיק. אבל כשאתה רואה קצת יותר, עדיין החלטה אנטי-ישראלית, אבל קצת יותר נקודות ירוקות, אתה אומר, אנחנו בעצם זכינו בניצחון מוסרי. כי אז מצטרפות אלינו מדינות אירופה ורוב הדמוקרטיות, ואז אתה אומר, בעצם כל מי שהצביע נגד ישראל הוא בעצם מדינות טוטליטריות, מדינות אנטי-דמוקרטיות. אנחנו זכינו ברוב מוסרי, כי רוב העולם הדמוקרטי, שהוא מיעוט בעולם ולכן גם מיעוט באום, בעצם הצביע איתנו. והשאלה היא בעצם, מה ישראל
ומה מי שמייצג את ישראל ויש לו את הזכות לייצג את ישראל עושה בבניין כזה. ולמעשה יש שתי אופציות. אופציה אחת היא להגיד מראש, העולם כולו נגדנו, כולם שונאים אותנו, אין מה לעשות. אז בואו נוריד את הראש, ניתן לגל לעבור, ובמקרה הטוב גם נהנה קצת ממה שיש לניו יורק להציע. האופציה השנייה היא לומר, אני מייצג מדינה שאני אוהב וגאה בה, אני לא הולך לא להתנצל ולא להתחבא ולא להתגונן, להפך, אני יוצא למתקפה. דובי היה ראש הלשכה האגדתי של אדם שאני בטוח שכולנו, אני בכל אופן מאוד מאוד מתגעגע אליו, ואריק שרון כראש ממשלה. אריק שרון ושמעון פרס היו אלה שמינו אותי לאום, ואני זוכר את השיחה שלי עם אריק שרון לילה לפני שיצאתי לאום, ישבנו שעות, ובין השאר הוא אמר לי, דני, שמע, אני מתנצל, אני שולח אותך למקום שתהיה מנודה בו ותהיה בודד בו ותהיה מואנש בו ותסבול בו, אבל מה לעשות, מישהו צריך לעשות את זה. אני כעבור כמה שבועות הייתי מדבר עם ראש הממשלה כמעט כל שבת, גם אם היה מה לדווח וגם אם לא. הוא הביע עניין מפתיע דווקא במה שקורה באום. אמרתי לו, אריק, יש לי שני דברים לומר לך. אחד, אל תספר את זה לחברי הממשלה מחר ביום ראשון, אבל אני נהנה מכל רגע. ושתיים, כל יום כשאני הולך במסדרונות האום, אני הולך בראש מורם ובגב זקוף, כי אני יודע ומרגיש שאני מייצג מדינה שהיא הרבה הרבה יותר טובה מרוב החברות האחרות באום. וכשאתה מרגיש ככה, אתה גם יכול לנצח. וגם בתקופתי וגם בתקופות של ממשיכיי שיושבים פה, זכינו להרבה הישגים שנראו כמעט בלתי אפשריים. בתקופה שלי העברנו את ההחלטה על ציון יום הזיכרון הבינלאומי לשואה ב-27 בינואר, ברוב, לא ברוב, פה אחד, אז האיראנים יצאו מהאולם, אבל לא הצביעו נגד. וקיימנו ב-27 לינואר 2006 את אחד הטקסים המרגשים ביותר באולם העצרת הכללית, כשזובין מתה בא עם התזמורת וניגנו את אלמה לרחמים ואת תהילים של מקס ברוק וכל נדרי ואת התשיעית של בטהובן לעיני אלפי ניצולי שואה ועשרות אם לא מאות שגרירים. העברנו את ההחלטה על שימוש בטכנולוגיה חקלאית לפיתוח, פעם ראשונה שההחלטה הישראלית בעצם עברה באום. אני נבחרתי לסגן נשיא העצרת הכללית של האום, פעם ראשונה מאז אבא אבן, 52 שנה אחרי אבא אבן, רון זכה לכבוד הזה אחריי. מה שאומר, ואני בזה אסיים את הפרק הזה, שכשאתה בא ואתה מאמין שאתה באמת מייצג מדינה שהיא טובה יותר מרוב החברות, מדינה שאתה אוהב וגאה בה, אתה יודע ליצור קואליציות, אתה יודע לדבר עם שגרירים של מדינות שלא רק שלא מכירות בנו, אלא עוינות אותנו, ומגלה בעצם שאותם שגרירים ורוב רוב המדינות שולחות את האנשים הבכירים ביותר שלהם לאום, הם אנשים שמדברים אחרת כשהם מדברים איתך פנים אל פנים מאשר בפומבי, ואתה רואה שהדיאלוג הזה יכול להביא לדיבידנדים למדינה שלך הרבה יותר מכל יד כזו או אחרת שמורמת באום, וכשאתה רואה את האפקטיביות, כשאתה מדבר באום, הנאום שלך משודר בכל העולם, וכמו שביבי נתניהו אמר פעם, כשנותנים לך את המיקרופון הוא שלך, אף אחד לא יכול לקחת אותו ממך. כשאתה שוזר את כל הדברים האלה יחד, אתה מגיע למסקנה שהאום הוא לא אויב, הוא לא ידיד, ובמידה רבה כן מראה, אבל הוא בעיקר העולם שאנחנו חיים בו, ובעולם הזה אנחנו חייבים להמשיך ולייצג את המדינה הזו. לא ממשלה כזו או אחרת, לא ראש ממשלה כזה או אחר, ולא שר חוץ כזה או אחר. את המדינה הנפלאה הזו, בצורה הנמרצת, הנחושה ביותר, ולמרות שכל יום כשיצאתי לאום הרגשתי שאני שם קפלת ושכפץ, אני הרגשתי שאפשר לעשות שם דברים, אסור לוותר, וניתן גם בבניין המאוד בעייתי הזה שמייצג את העולם המאוד בעייתי שאנחנו חיים בו להצליח. תודה רבה לכם.